טובה ממודלס טיווי. על סט הצילומים של לוצ'י. לידן יושבת הפרזנטורית, האחת והיחידה, רותם סלע. שלום רותם. מה העניינים? בסדר גמור. איך את מסכמת עונה רביעית כבר עם לוצ'י? שביעית. שנה רביעית. שנה רביעית, עונה שביעית. איך אני מסכמת? קודם כל עדיין מה לסכם. כי יש עוד, אחרי זה יש עוד עונה. אבל בגדול מאוד כיף, מאוד נחמד. זו חברה שנורא נורא כיף לפרזנטורית שלה. קודם כל בגלל האנשים שהם מדהימים, ותמיד עם הצילום זה כזה חופש וכיף, ומפגש חברתי כזה, יותר כמו חופש ופחות עבודה. וגם בגלל שהבגדים הם כל כך יפים, שאני פשוט אחרי זה לוקחת את כל הבגדים הביתה, וכל הארון שלי מלא בלוצ'י, ואז יש לי בגדים, את יודעת, כמה שאני רוצה, אז בגדול אני מאוד נהנית. איך השילוב הזה בין דוגמנית מהממת לעורך דין? קודם כל אני עוד לא עורך דין, אני רק בסטאז'. בגדול אין כל, את יודעת, אין כל כך נקודות נושקות, זאת אומרת זה משהו אחד וזה משהו אחר לגמרי. לי באופן אישי השילוב הזה מאוד נחמד. שוב, כי במשרד הזה אני, המוח שלי כזה טרוד במיליון דברים פרקטיים לעשות ולטפל באנשים. ופה אז זה יותר אווירה מגניבה ומפגש של כל החבר'ה תמיד ויום משוחרר כזה וכיפי, אז המינון הזה בשבילי הוא טוב. רצינות וקצת פחות. איך שומרים על הגזרה מושלמת כשאת כל היום מאחורי שולחן משרד? א' היא לא מושלמת, ב' מאוד קשה לשמור עליה כשאת כל היום יושבת על הטוסיק מהבוקר עד הערב. את יודעת, ההצעה הכי טובה שאני יכולה לתת זה פשוט לנסות לאכול דברים בריאים ופירות וירקות וכמה שפחות לאכול את כל הבאפלות האלו במשרד והזה. אוקיי, רותם, ואיך להיות אישה נשואה? מדהים, מאוד מאוד כיף. כשהבעל הוא מדהים, אז... והוא מדהים? והוא מדהים. רומנטי? כן, גם רומנטי, גם עוד מיליון דברים ומושלם. רותם, שיהיה לך המון המון בהצלחה, בהמשך הדרך. תודה רבה לך.